יותר מ3 מיליון יהודים שחיים בארצות הברית מזוהים עם הזרמים הרפורמי והקונסרבטיבי, המקיימים תפילות שוויוניות גברים ונשים יחד, בלי הפרדה. אבל כשהם באים להתארח במלונות בארץ, כמעט כל בעלי המלונות מונעים מהם את התפילה המשותפת מחשש שמשגיחי הכשרות ישללו מהם את תעודת הכשרות. מדובר במשגיחים שתחום אחריותם אמור להיות מוגבל למזון שמוכן במטבח. הנה התחקיר של שביט גרינברג ושל כתבנו לענייני חינוך עומרי מניב. נעים מאוד, אני תמי ושירה. יש לנו קבוצה שמגיעה מארצות הברית באמצע סוף יולי. אנחנו נורא רוצות להם מלון טוב בירושלים. מלון רמת רחל שבירושלים בשבוע שעבר. מאוד חשוב לנו, זה גם מקום לתפילה. הסירוב של המלון לאפשר ליהודים קונסרבטיביים להתפלל נובע מהחשש מהרבנות הראשית. משגיח של המטבח, כאילו? הוא משגיח על אוכל או משגיח על ספר תורה? רוב יהודי ארצות הברית מזוהים עם היהדות הרפורמית או הקונסרבטיבית, יותר מ3 מיליון נשים וגברים. התפילות שלהם שוויוניות, כלומר גם הנשים מניחות תפילין, מתעטפות בטלית וקוראות בספר התורה. דווקא כשהם מגיעים לכאן, לישראל, הם ממש לא מרגישים בבית. את יודעת מה קורה מבחינת התפילות? יש הפרדה, נשים לא מרימות לא יכולות לקחת את הספר תורה? לאיזה חודש? זרמים בדת שמאמינים שזה מפסיל אותו, אז הבנתי. זה אפשרות. מכשירי הכשרות שהם גם משום מה האחראים על שמירת ספרי תורה בבתי מלון, קיבלו הוראה לא לתת את הספרים האלה, מפני שאם לא הרבנות אז פשוט תסיר את תעודת הכשרות מבית המלון. תחקיר חדשות 10 מגלה שרוב מנהלי המלונות בארץ מסרבים לאפשר תפילות שוויוניות. לא כי הם מתנגדים לכך, אלא כי הם חוששים שהרבנות הראשית תסיר את תעודת הכשרות על המזון. מבחינתם, מדובר בגזר דין מוות. הלו? מדברת שרון, אנחנו מביאים משלחת לקראת החגים לישראל. אנחנו נצטרך ספר תורה ולהשתמש בבית הכנסת. מדובר בתפילות מעורבות. תראי, מי שמחליט לזה, יש לנו פה משגיחי כשרות. משגיחי כשרות הם לא רק של המטבח? לא, יש להם הרבה תחומים. אני לא חושב שהם יאפשרו לתת ספר תורה לתפילה מעורבת. הזמנות? שלום, אנחנו נרצה לקיים תפילות בשישי בערב ובשבת בבוקר שוויוניות בבית הכנסת. תוכלו לספק לנו ספר תורה? לא, אפשר להשתמש בספר תורה שלנו. למה? משגיח לא מאשר את זה. תחום אחריותם של משגיחי הכשרות מטעם הרבנות הראשית בבתי המלון הוא המטבח. אין להם סמכות לעסוק בסוג התפילות במקום או השימוש בבית הכנסת, אבל המציאות בשטח אחרת. יש פה ניסיון של הרבנות הראשית בזכות המונופול שלה לכפות על המרחב הציבורי בבית המלון את הנורמות האורתודוקסיות ההלכתיות שאין להם שום קשר למזון המבושל במטבח. אל מרכז האירוח של יונתן בצפון הארץ מגיעות קבוצות רבות של יהודים מארצות הברית. הם מבקשים להתפלל נשים גברים ביחד. מי שלא מאפשר את זה זה גורמי הדת, לא אני. בזמן שעמיתיו חוששים מאוד, הוא הסכים לעמוד מול המצלמה ולהסביר מה המחיר שהוא עלול לשלם אם יאפשר תפילה שוויונית בשטח המלון. הם מבקשים לא לאפשר את התפילה המשותפת. רמזים כאלה נשלחים, והרמזים האלה גורמים לי טיפה להסס וטיפה לסגת. המתח בין רוב יהדות ארצות הברית לבין מדינת ישראל גבר מאוד בשנתיים האחרונות. סוגיית מתווה הכותל העמיקה מאוד את השסע. מדיניות המלונות בחסות הרבנות הראשית מרחיבה את הפערים בין הליברליות האמריקנית לבין מה שנתפס שם כפייה דתית של מדינת ישראל. זו פגיעה, חבלה של ממש, גם בתיירות הנכנסת למדינת ישראל, אבל גם בהסברה הישראלית. האנשים האלה פשוט חוזרים למקומות שלהם ולא במיוחד יכולים לדבר טובות על מדינת ישראל. יש תפילות מעורבות? נשים גברים? אז מה גברים? אז איפה אנשים יהיו? בימים הקרובים תגיש התנועה המסורתית תביעות נזיקין נגד כמה בתי מלון בטענה לאפליה לא חוקית. אנחנו עם התגובות ברבנות הראשית סרבו להגיב על הטענות שעלו בכתבה. מהמשרד לשירותי דת נמסר שהמשרד אינו מכיר מדיניות או הנחיה מסוג זה וישמח לקבל תלונות נקודתיות ולהעבירן לבדיקה מול הגורמים הרלוונטיים.